כולכם פה מרימים פה את התקרה בצרחות. אני רוצה להזמין את מתי סרדס. רגע. לא רוצה סטנד, אני צריך סטנד בכלל. טוב, אני רוצה להציג את ההרכב המקסים שלי. גיל קציר, את החשמלית בקולות. דורון אשר, גיטרה חשמלית. שגיב רפאלי על הבאס. ארז חזקיהו, תופים. ודווקא עם השיר הראשון, אני רוצה להזמין זמרת שבטח כולם מכירים את שמה. ליבי אנד דה פלאש! לפני שאני פותח את השיר, אני חייבת להגיד שזה משהו שזה ניסים לי לפעות שיש גרופ אבק אמור בתל אביב. אז נחיות גם...